עניין תורתו ועולמו, לא יחסר לו ממה שגזר הבורא מאומה. הוא אומר, זה שכלות, זה טיפשות, שאדם כל כך נבהל להון ולממון, עד שעושה, לוקח את הממון בדרך לא ישרה, או לא קשרה, לא נכונה. אומר, זה טיפשות, כי מה שמגיע לו, השם ייתן לו. למה יחטא? למה יקח באיסור? יהיה מתון, ישב בנחת, הקדוש ברוך הוא יביא לו את מה שמגיע לו, בהתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער, הכל יבוא על מקום. אז זה שכלות. הוא חושב שהוא משיג, שזה אמר הכתוב, נבהל להון, אחד שהוא, ישרה עין, אמרו את זה על עפרון. אבל מה זה, אני עומד פה המילה נבהל. למה אמר נבהל? הוא רואה הון, הוא חושב, אם הוא לא יקפוץ, זה יובד. זה ילך, אז הוא נבהל. מהבהילות, הוא לא שם ליבו באיזה דרך הולך. נבהל להון, זה בהילות, זה פזיזות. כמו בבהילו יצאנו, נמצאים שם, עמדו עלינו, והשם רצה שכבר נצא, הגיע הזמן, אי אפשר להישאר אפילו. כאן הממון שמגיע לאדם, הצרה היא מתחילה מהחשיבה הלא נכונה. חושבים שכשמשיגים ממון, זה מהכוח ההשתדלות שלה, מהזריזות, מהחוכמה, וכן על זה הדרך. אז ממילא, אם זה תלוי בחוכמה שלנו, בזריזות שלנו, אז כשהוא רואה את ההון ויכול להשיג, הוא חושש, אם לא יזריז, אם לא יבמה, אז הוא יאבד אותו. זה הבל הבלים. דחזיה לא אזלה. ואז לא, ודאי לא חזר, אם באמת איבד, סימן שלא יראו לו. רק התעיה יטעו אותו. לפעמים השמיים מנסים, אדם כל מיני ניסיונות, ולפעמים הדמיון שלו יטעה אותו. וכן על זה הדרך. על כן אדם לא יהיה בהול, יתפלל לשם שייתן לו לחמו, בכבוד ולא בביזוי וכו', ולא יבהל ולא יתבלבל ולא ירשה לעצמו לעבור אפילו על קלה שבקלות. מלבד שזה אסור, גם אם באמת לא היה יכול, תודה רבה, תודה. גם אם באמת לא היה יכול להשיג את הממון הזה, רק אסור, אם זה אסור, בשביל זה יגנב, בשביל זה יגזלן, או איסורים אחרים, אסור. אבל קורא לו, לא, הוא לא אומר פה עבריין, הוא עבריין, אבל הוא גם שחל, הוא טיפש גדול, כי זה בין כך יבוא אליו. למה? כמו אחד, למשל, יראה איזה דבר של עבדה, והוא יקפוץ מהגג, כדי להשיג את זה מהר. בינתיים שיבר כמה עצמות, וכסתכן, ואין אף אחד. אתה עבדה גם אם היא יורד עד מחר בבוקר, אף אחד לא עבר, אף אחד לא ראה אותה, אבל הבהילות שלו שיגעה אותה. אז פה הוא לא קפץ, הוא לא שיבר, אבל עבירה. דברים נוראים, השם ישמור, כדי להשיג ממון, בסך הכל. והממון, אין לו איפה לברוח. מה שראוי לאדם מחכה לו, בא אליו. והשני, כי הוא חושב שכל מה שהגיע אליו מן הממון הוא טרף מזונו, ולא יבין כי הטרף מתחלק לשלושה חלקים. עכשיו הוא בא להסביר לנו עוד דבר. אדם חושב כל מה שהגיע אליו זה המזון שלו. זה לא מדויק. אומר לי שלושה חלקים בטרף שהשם נותן לכל אחד את האוכל שלו. אחד מהם טרף מזונו, והוא כלכלת גופו בלבד. והוא המובטח
מן האלוקים לכל אשר בו רוח חיים עד תכלית ימיו. חלק הראשון, השם יתברך נתן חיים, והוא גם נתן מזון. מן דיהיב חיי, יהיב מזוני. השם נותן. אמרו חזל, תינוק נולד כי קרו בידו. יש לו. סיפרתי פעם, אולי גם פה, מה ששמענו מהרב תלמיד של החזון איש יד ימינו, שפעם בא ילד אחד, תלמיד להיכנס לישיבה שם בדיפרציון, בימיו של החזון. והראש הישיבה, רבי יעקב שניידמן, עליו השלום, אמר לו, בני, אין לי אפשרות. התקציב שלי מוגבל, אני לא יכול להוסיף, אין לי מאיפה ל... זה כל ילד, זה הוצאות. הוא היה אדם מחושב, מסודר. הילד הלך לחזון איש וסיפר לו, חזון איש, אמר לו ראש הישיבה, שאני לא מבין מה כבודו אמר. אמר לו, יש לי תקציב, מה זה? חזון איש, לא מבין. והוא חוזר והוא לא מבין. אמר לו, לא, עכשיו הוא ראה שיש פה איזה, יסביר לי הרב. אמר לו החזון איש, וכי הילד הזה נולד לעולם בלי מזונות? השם שלח אותו ולא נתן לו מזונות? כל ילד, כיכרו בידו, השם נותן לו הכיכר. אמר לו, אבל אני אין לי. אמר לו, מה זאת אומרת אתה לך? אמר לו, הכיכר שלו אצל הוריו. אמר לו, נכון. היום המלאך הממונה לוקח את דמי מזונותיו, נותן להורים, כמו ביטוח לאומי. והם מפרנסים. עכשיו שהוא עוזב את ההורים, והוא בא לישיבה, כשהדבר מגיע לאיזה אדם שהגיע לו מכתב או עניין אחר, אומרים לו, הוא עבר. הוא כותב הכתובת, הוא לוקח את זה לכתובת, אמר לו, עכשיו יבוא המלאך, יגידו לו, הוא עבר לישיבה, שהוא כבר ידע. אותו כיכר שהיה נותן שם, הוא ייתן לך מתן. זה מה שאומר פה הרב. המזון הפרטי העצמי של האדם הוא השם נותן לו כל ימי חייו מה שצריך. הקיום מובטח מהשם. טרף מזונו וכל קלת גופו בלבד הוא המובטח מן האלוקים לכל אשר בו רוח חיים עד תכלית ימיו. והשני, טרף מזון זולתו. מאישה ובנים ועבדים ושרתים והדומה להם. יש מזונו של כל אדם ויש מזון שהוא אחראי עליו. בראש האחריות זה אשתו. מתחייב לזון אותה חייב על פי דין ועל פי הלכה. אז הוא צריך לדאוג לה. בניו חייב. יש הלכות. עד איזה גיל, מזה גיל, יש הלכות. אם יש לו עבדים, חייב מזונות. אם בעל אישה הוא ויצא אשתו עמו, אמרו מאיפה הייתה שם, גם על מזונות אשתו חייב כל השש שנים שהעבד עברי עובד אצלו, וכן על זה הדרך. אז כל אלה אומר, זה כבר לא כלכלת גופו, אלא דרגה שנייה. אז אומר הרב, ואינו מובטח מן האלוקים לכל הברואים. אלא לסגולה מהם בתנאים יוחד. זה כבר השם לא מבטיח לכל אדם שייתן לו, וייתן לבני ביתו, וייתן. זה כבר חשבונות אחר. שלא השם מבטיח לו. אלה שהם תלויים בו, זה אינו מובטח מן האלוקים לכל הברואים. חלק השם נותן, חלק לא, זה בחינות בחינות. אלא לסגולה מהם בתנאים מיוחדים. והוא מקרה מזדמן בעת אחת, ואין מזדמן בעת אחת. יש לו השם זמן ניתן לזה, זמן שהוא לא נותן לו. יש לו חשבונות לחשבון איך לעשות את זה. כפי שמחייבות הליכות דיני הבורא מן החסד המשפט. כי הקדוש ברוך הוא, אוהב חסד ועושה חסד, אבל הוא גם
המלך המשפט, עושה משפט. אז הוא מצד אחד רב חסד, רב חסדים השתבח שמו באין מידה, אבל הוא גם עושה משפט, שופט, תמיד הוא שופט. אז הוא רואה, פה מגיע לו, היום לא מגיע לו, אתמול עשה כך, מחר, זה חשבונות של בורא עולם, הוא יודע בדיוק מתי ואיך הכל מסודר ומתוכן. אחר כך הוא יסביר לנו איך משיגים את זה. והמשפט השלישי, טרף קניין, זה כבר לא לחם שלו, ולא לחם של בני ביתו, אלא הוא רוצה נכסים, טרף קניין, והוא הממון אשר אין בו תועלת לאדם. הוא שומר עליו ונוצר אותו, זה ממונות שאדם רוצה להרבות הון, יהיה לו עוד בית שם, יהיה לו איזה מגרש, יהיה לו מפעל, או כל אחד לפי. והוא הממון אשר אין בו תועלת לאדם, והוא שומר עליו, ונוצר אותו אשר יורישנו לזולתו שיובד ממנו. יש נכסים שאדם מחזיק אותם, ושומר אותם, ודואג לשמור על הערך שלהם, ולהגדיל אותו, ועושה כל מיני עמלים ויגיעות, ובכלל לא שייך לו, הוא רק שומר עליו, עד שילך ועזבו לאחרים חילה. מוריש אותו לאחרים והוא, כי לא במותו יקח הכל, לא ירד אחריו כמות. אני שכחתי לומר שהשיעור, אלוי נשמעת, מרת ז'קלין בת רבקה עליה השלום, שעכשיו כמו השבעה תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. לא, מה שהוא משתמש, לכאורה זה בחלק הקודם. פה מדובר בנכסים שהוא לא משתמש, ובכלל לא שייכים לו, אומר עליו. הוא רק שומר עליהם, הוא ממונה לשמור, והוא לא יודע את זה. זה אמרו בגמרא, עכברה דשכיב הדינרי. עכבר נכנס, ועל הבית יש לו סג של דינרי זהב, הון תועפות. חפר באדמה וחבר אותו, שלא יגניבו הגנבים. אכבר נכנס, הוא לא יודע איפה הוא נכנס. נכנס מצע עצום דינרים שוכב. אז עכשיו יגידו, האכבר הזה עשיר, תראה על מה הוא שוכב, דברים בטלים. הוא נהנה אם הוא שוכב על דינרים, הוא שוכב על אבנים, מלא החם, מלא התם. שום דבר, אדם יש לו לפעמים נכסים, דינרי זהב ובתים, והוא לא נהנה מהם, זה אכבר ששוכב על כך, הגמרא אומר. פה מדובר בשלישי, אני אחזור על הלשון. כן, כן, אבל זה יש לו מדובר פה שלא לשימוש, אני תראה. השלישי, טרף קניין, והוא הממון אשר אין בו תועלת לאדם. הוא לא נהנה ממנו, והוא שומר עליו, ונוצר אותו עד אשר ירישנו זאת, או שיובד ממנו. עכשיו זה, רחמנא ליצלן, כמה הוא עמל, כמה הוא דואג, על מה? זה בעיקר לא שלו. והשכל יחשוב, כל אשר גזר לו הבורא מן הממון, שהוא טרף מזונו וחקלת גופו, והוא ממהר אליו ומשתדר עליו. ואפשר שיחבצנו לבעל אשתו אחריו, ולחורגו, כתוב פה להורגו, אני חושב טעות, ולחורגו ולגדול שבסורי. פעמים הוא שומר אותו, לא רק לאחרים, אלא לסונאים. אחמא יצא נדם, מת, אשתו התחתנה עם אחר, ודאי זה לא לרוחו, והוא יהנה מכל אותו ממון, הוא יבוא ויוכל, וישתה, והוא יודע הכל, המתים יודעים. על כן אומר אדם לא צריך להיות דואג ומתאמץ, כי לא, ויש ממון שמו לרעתו, זה עוד דרגה גרועה פחותה יותר. זה לאט לאט, הרב הוא דרכו לכלול כללים בלי הסברה. אחר כך הוא מבאר אותם, אחר כך נבאר. והשלישי,
שהוא נותן את אלפים לבעליהם, כמו שגזר להם הבורא על ידו, והוא זוכר טובתו לו בהם, כאילו הוא התריפם בהם, חלקל אותם. זה השלישי, לפעמים יש לו ממון שהוא צריך להעביר אותו. הוא פקיד, הפקידו בידו. צריך לתת אותו לעניים, צריך לתת אותו ליתומים. זה לא שלו. כמו שהסברנו, עם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. החלק של העני נמצא אצלך. אתה בעל פיקדון, שומר חינם, שומר שכר, אתה שומר. אבל מה הוא עושה כשהוא נותן, אפילו נותן, שלא נותנים, אחמנא יצלן. איבדו את כל הניסיון שלהם. אבל גם מי שנותן, והוא רוצה שיחזיקו לו טובה. הוא אומר, זה שטות. אתה רק מעביר, אולי טובה של דבר, צריכים להחזיק לך, אבל לא מעבר לזה, אתה לא בעל הבית. זה כאילו, הוא אומר, הוא רוצה שיחזיקו לו טובה, כאילו הוא התריפם. כאילו הוא פרנס אותם וחלקל אותם והתחסד בם עליהם ורוצה שיודו לו תודה, תבורך ויחזיקו לו טובה, ישבחו הרבה עליהם ושיעבדו בעבורם, יעשו לו גם הם, ישלמו לו בכמה טובות, כמה שירותים שיעשו לו, ילכו להביא את זה ולעשות שליחויות שלו, ויתגאה ויכבה וירום ליבו ויניח הודעתו עליהם ויחשוב שאם היה מונע אותם מהם, היו נשארים עצום. מה הוא חושב? אם רציתי, אני לא אתן להם, זה שלי. אני הייתי נהנה מזה. הוא לא יודע, זה לא נכון. מראש לא נתנו לו. גם אם ירצה, לא יוכל. יש דרכים רבים למקום, איך ימנע ממנו אותה, כי זה לא שלו. אז למה זה ניתן לו? לבחון אותו, לראות איך הוא ישתמש עכשיו שהפקידו אצלו. כבר דיברנו בזה במסילת ישרים, שגם העוני וגם העושר הם ניסיונות שהשם מנסה. אחד מנסה אותו בעושר, אחד מנסה אותו בעוני, לפי שורשי נשמתו. אז הרבה אומרים, הלוואי שינסה אותי בעושר. הם לא יודעים שהניסיון של העושר קשה שבעתיים מהניסיון של העוני. למרות שבמראה חיצוני ככה, בלי להתעמק, נראה הפוך. אבל לא ככה דבר. הסיום של העושר הוא קשה יותר. וחילולי הוא, היו נפסקים תרפיהם, והוא העני אשר יגע לריק בעולם הזה, ויפסיד שכרו לעולם הבא. הוא חושב שהעני הזה היה מסכן, לא היה מוצא ולא היה לו מה לאכול, והוא במחשבות האלה, לפעמים הוא לא נותן גם כן, ואז הוא מפסיד את השכר של העולם הבא. אבל אם הוא נותן במאור פנים ובכבוד, בידיעה שזה שייך לו, ומשלך נתנו לך, הקדוש ברוך הוא בעל הבית, לא אנחנו, אנחנו רק עושי רצונו. אנחנו רק עבדיו לבצע פקודותיו, אבל הוא הזן, הוא המפרנס, הוא מפקיד לזה, הוא לוקח מזה. וכשאדם מנסה לתפוס בכוח, בסוף רחמנא ליצלן מפסיד גם את שלו. גם החלק שהשם יתברך הועיד לו, וגם בזה יש לו לקדוש ברוך הוא דרכים, יש לו סבלנות. הוא מסדר הכל דבר דבור על אופנה. והמסכין נוהג בשלושת הפנים על הדרך הנכונה לתורתו לעולמו, וביטחונו במה שיש ביד האלוקים מתרפו וקניינו יותר חזק עם ביטחונו במה שיש בידו מהם. אומר, והמסכין נוהג בשלושת הפנים האלה על הדרך הנכונה. הוא תמיד מוליך את עצמו לדרך נכונה וישרה, כדעת מה לעשות. איך הגיע לזה? כשהוא מתבונן במעשיו. אם הוא לא מתבונן, אז המחשבה היא רגילה. זה ממון שלי. זה כסף שאני עושה בו. מי אומר לי מה תעשה ומי אומר לי מה תיבה. אבל כשמתבונן, הוא רואה שאין לנו כלום. שום דבר לא שלנו. הכל ממנו. והוא נותן.
ולא את הכל הוא נותן בשבילנו. חלק בשבילנו, חלק כדי להעביר לאחרים, חלק כדי... אבל ברוב חסדה, מעביר לנו, כתוב בגמרא, עושה על הפסוק, עושה סדקה בכל עת. הכי אפשר לאדם. לעשות סדקה בכל עת? אמרו כן. זה הזן ומפרנס בניו ובנותיו הקטנים. אמרה בכתובות. אם הוא זן ומפרנס, אפילו שאדם בטבעו רוצה לפרנס בה. השם יתברך בנה את זה בצורה כזאת, אתה מפרנס את בניך ויחשביה לא לסדקה. ועוד איזה סדקה של עושה סדקה בכל עת. מחשיב לו הקשחו שתמיד, הוא לא... מה זה בכל עת? הרי הילדים אוכלים יומם ולילה. אוכלים, שותים, לובשים, תמיד הם... אז זה בכל עת, זה בלי הפסקה. זה סדקה אינסופית, כל רגע בשבוע מצווה גדולה. או אמרו עוד שמה, זה הכותב ספרי תורה, נביאים כתובים ומשאילן לאחרים. שם אותם בית כנסת, שם אותם בבית מדרש, שילמדו בהם, או ספרים. הראש אומר שגם ספרים מודפסים שלומדים בהם, גם הם, בכלל המצוות האלה. אם כן, אדם עושה, נותן הכסף הזה מאיפה? מאת השם. אבל הוא ידע על דרך נכונה איך לעשות, איך להשתמש. הוא עושה את זה בהכנעה לפני בוראו. ביודעו אז נחשב לו, כל זה צדקה מרוויח. בלב אחי, אם הוא לא יעשה את זה בתור צדקה או ברצון, בלב אחי זה ילך. כי זה לא ניתן בשבילו, לא יעזור לו כלום. והעני גם כן בלב אחי יקבל. לא צריך יותר מדי להתחנן ולהתחנף. יפתח בשם ויתפלל, יעשה השתדלות נורמלית, וילך לדרכו. לא צריך... כמו שהזכרנו, שרבי סלנטר אומר, אני חושב מצאנו יסוד לזה, לדבריו. סלנטר אומר, כתוב, תחנונים ידבר רש, ועשיר יענה עזות. תחנונים ידבר רש, ועשיר עונה עזות. אני מסכן, אומר לו, בבקשה, אדוני, אתה יודע המצב, וילדים רכים, ויעלות עליי, והחובות מרובים. מה אתה עושה? לך לעבוד. אומר רבי סלנטר, כשקוראים את הפסוק, מה חושבים? על מי השתענה? על העשיר. איך אתה עונה כך? דיבר איתך יפה, תענה לו יפה. אומר לו, על העשיר השתענה וגם על העני השתענה. העשיר למה עונה הזאת? כי יש לו ממון. וזה למה מדבר את החנונים? כי אין לו ממון. זאת אומרת, גם הוא מחשיב את הממון. שהוא... אז שניהם טוען, מה זה ממון? זה הבל הבליים. יש או אין, הפרנסה השם נותן, לא הממון ולא ריבוי הממון. שאדם יש לו ממון ולא יכול לאכול ממנו כלום. בא לו לא עליכם, לא על ישראל, יש כל מיני מניעות, רחמנא ליצלן. יש לו לבושים ולא יכול לבוש כלום. יש לו עוד. על כן אדם לא יתלה תקוותו, וביטחונו, או כוחו, או גבורתו, בזה שישמעו. העשיר הזה שוטה שהוא מדבר על זאת, כי הוא חושב שהממון, הוא נותן לו, גם העני לא בסדר, גם הוא לא ידבר את החנונים. צריך לדבר לשון בקשה, כן, כשהוא בקשה. אבל לא להגזים, לא לחשוב אם לך הממון, אתה המסכן הכי גדול, לא. לך אין ממון, לזה אין דברים יותר, אף אחד לא יודע מה אין לשני. בדרך כלל רואים מה שיש. את מה שאין זה מהנסתרות. ועד הורי, פעמים זה רואים, אין לו ממון קצת בולט. אבל ההוא, העשיר, יש לו על יד הבית כך וכך, ורואים ורואים, אבל את מה שאין לו המסכן הזה, רק השם יודע את העלומות. אומר המשכיל נוהג בשלושת הפנים על הדרך הנכונה לתורתו ולעולמו וביטחונו במה שיש ביד האלוקים. מתרפו וקניינו יותר חזק מביטחונו במה שיש ביד דומה. אדרבה, יותר מובטח
במה שביד השם שיביא לו, מה שיש לו, כי מה שיש לו יכול על ידי גניבה, על ידי כל מיני דרכים, כי ראינו עשירים, מיליונרים ומיליארדרים, בין לילה היה ובין לילה עבד. אפילו לא מבינים איך, איך יכול להיות. כך הרבה מיליונים, איך הלכו? אם ישאלו אותנו, אנחנו לא יודעים להסביר. ואם יסבירו לנו, גם לא נבין. זה ספק עם אלה שעוסקים בממון יודעים. לא יודע. אבל אדם לא יודע איך יכול. זה לא בטוח. מה שיש לו בידו, בביתו, ובבנק, כל פעם מתגלה כאן ככה. על מה אדם יפתח? אבל מה שביד השם, זה בטוח. ואחד לא יכול לגנוב, אחד לא יכול לקחת. בכל מצב, בכל זמן הוא יביא לך. וייתן לך אלוקים. וייתן לך מה שצריך לך. זה הכי בטוח. מפני שאינו יודע אם הוא טרף מזון או טרף חניין, ויגיע לכבוד העולם הזה ולגמול והטוב העולם הבא. כמו שאמר במזמור, הללויה, אשרי איש ירא את השם עד סופו, האושר שלו זה במצוותיו חפץ מאוד. כל המזמור הזה מדבר, מהו האושר האמיתי, מהו העושר האמיתי, מהי הברכה האמיתית. ויש מבני אדם כיתות שאינם משתדלים לקנות הממון ולהרבות ממנו, אלא לאהבת הכבוד מבני אדם. יש אנשים, לא אכפת לו, הוא לא מחפש בשביל לאכול הרבה, אבל הכבוד, שיראו שיש לו בית כזה, ושיש לו איזה דברים שאין לאחרים, וזה, בכל העניין הוא, הכבוד אצלו, כל אחד מאיזה נקודת מבט, ולעשות להם שם, ואין מספיק להם ממנו שום דבר. וזה סיכלות מהם בסיבת הכבוד בעולם הזה ובעולם הבא. זה טיפשות אחרת יותר גרועה, כי מה הכבוד של העולם הזה? מה הוא נותן לאדם? אין בו ממש. ואדם לפעמים הולך בכבוד ובסוף מגיע בביזיונות. רחמנא ליצלן, לא צריך לרוץ. עשה תמיד ההשתדלות הרגילה, לא יחפש ולא יחשוב שבלי זה הוא לא חי. וגם לא יחשוב שזה הם החיים. הכל הבא. כל הדברים האלה, הם, אם השם נותן אותם, הם טובים. אם אדם צריך לקחת אותם ולרוץ, זה לא דרך נכונה. ירוץ על דברים אחרים. הברץ לדבר מצווה. ירוץ ויתאמץ על התורה. ירוץ ויתאמץ להיות עובד השם, להיות טוב לבריות. אלה דברים שמצוות, כן. כי זה תפקידנו. הממון והמזון זה לא תפקידנו. זה ביד השם, הכל בידי שמיים. חוץ מיד שמיים. יד שמיים היא לא בידי שמיים. זה ניתן לנו. שאנחנו נביא אותה, אז היות וזה ניתן לנו. צריכים להתאמץ, צריכים לרוץ, צריכים להיות ערום ביראה. איך להשיג רע. אבל בשאר הדברים, היות ויש כללה של בזיעת הפך תאכל לחם, חייבים. להשתדל, אבל לדעת זה כללה, ולא זה מביא את ההצלחה, ולא זה מביא הפרנסה, ולא. צריך אדם להיות חזק בזה. זה נגד המקובל בעולם, לגמרי נגד. עד שאדם קשה לו, אפילו כשהוא מבין את זה, מאוד רחוק מלחיות את זה, מלהיות חי עם מחשבה שהכל ביד השם. אדם תמיד, הן באוכל, הן בביגוד, הן בבית, הן במעמד, הן בתפקיד, אדם, ירוס, אני אדבר עם זה, עם זה, אדבר עם זה. זה הכל הבל הבלים. מי שיש לו קצת ניסיון בחיים, הוא מביט אל החיים, בהבטה של שימת לב, יראה כמה השתדלו ועלו חרס בידם. גם במזונות, גם בכל הדרך. וכמה יש אנשים שבכלל לא חלמו והשיגו מה שהשיגו. כי אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים, ורק הוא. ואדם טועה, טועה לחשוב, מה אני אעשה?
סיבנו גם פעמים, פעמים חושבים, למה פלוני הצליח? אתה יודע, למה? הולך עם קרוב לזה, קרוב לזה, קרב לי בעידנה, בעידן, לפי הטבע, לכאורה נראה, הוא התקרב. ולמה זה לא הלך לו? עצלן הזה. במקום, אמרתי לו כמה פעמים, שיבוא איתנו כאן, שילך איתנו, שידבר, שיזוז קצת. אומרים לו, אבל הוא יושב ולומד. טוב, בסדר. אני לא רוצה לגנות הלימוד, אבל הוא בסדר, כאילו, שימשיך להיות למח כזה. והוא לא יודע, זה מדבר דברי הבל, דברי שטות שגודרים בכפירה אפילו, רחמנא ליצלן. בשביל מה? אלא מה? הדרך האמיתית, מעט השתדלות בצורה נכונה, ובלי להתלות בה שום תקווה. וגם אם יצליח, כי ההצלחה היא יותר מסוכנת. אם הוא ישתדל ויצליח, אז הוא נכשל יותר. כי אז הוא אומר, הנה, הנה, הוא הדבר אשר אמרתי, הנה ההשתדלות שלי. אז הוא, אבל אם הוא יפסיד לפחות, אבל אז גם כן יצרע לא שותק. אתה אומר, הפסדת, לא השתדלת במקום הנכון. לא לחצת על הכפתורים הנכונים. אם היית קצת מטה כלפי כאן או כאן, לכן על זה, עד היצרע יש לו כוחות אדירים. האדם שיפתח בשם. בשם לבדו. הנה יוסף. דיבר לפי דרגתו. דיבר, אמרנו, סחרטני, שנתיים עושים. יכולה, יש יותר מזה, הוא הציל אותו, פתר לו. ובאמת הדברים האלה בסוף באו לפרעה, אבל מה אחרי שנתיים? ולמלא שדיבר, היה כבר יוצא. והוא חושב שהדיבור יכול לחשוב. אפילו אדם גדול. הדברים האלה מתאים. עד כמה שאדם גדול, הניסיון גדול. בדקות. על כן ירגיל אדם עצמו להיות והבוטח בשם, חסד, תמיד להיות בוטח ואז חסדי השם. מקיפים אותו מבית ומחוץ. מקיף פנימי ומקיף חיצון ומקיף על מקיף. וכן על זה הדרך. כי תצא למלחמה על אויביך, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אנחנו הלילה 10 באלול. דיברנו שבוע שעבר שהימים רצים. 10 באלול, זאת אומרת שליש החודש. וכל אחד צריך להיות איך עבר השליש הזה. לשליש או רביע, איך עבר השליש הזה? האם באמת ניצלנו אותו? האם באמת עשינו התעלות, התקרבנו יותר אל השם? אבל לא בשביל להתעצב, כי על פי רוב בעוונות לא השגנו את כל מה שיעדנו לעצמנו. אבל לא ליפול בעצבות ולעזור. אלא ואנחנו קמנו בניתוח. בואו הלילה, אף אחד לא ישן. לא ינום ולא ישן. עד שיכין לו תוכנית, איך ייראה יום שישי ושבת. זו יחידה אחת. ובמוצאי שבת, גם כן כלול, שיהיה לימוד. ובסופו יכין לשבוע הבא. אבל רבותיי, צריך כוח. אנחנו, הבעיה שלנו, כולנו, יוצאים מפה עם החלטות. בחצרות אלוקנו יפריחו, הכל פורח. שוכחים. אנחנו חושבים, למה נשכח? מה פתאום נשכח? צריך פתאום מביא לך, אתה עוד לא יוצא, אתה עכשיו הולך, עכשיו אני הולך עם מקום פלוני. פתאום מביא איזה ידיעה, מביא איזה עניין. מרעיש את האדם. אדם מסכים מתברבר. שכח מה דיבר, שכח מה היה. עכשיו עוסק בבילו בעיה חדשה. הצרות החדשות משכיחות את הישנות. קום לחשוב על אחריתו, עכשיו חושב איך לעשות.
צריך לתפוס ראש, שגם אם צריך להתעסק בדברים אחרים, לפעמים צריך, לא עוזבים, ממשיכים לחשוב, ממשיכים להתעקש, שהתפילה תהיה כפי שקיבל עליו, ואמרנו לא לקבל דברים בכללות, אני אתפלל טוב, זה ליצנות. צריך, כמו שאמרנו, אם עוד לא התחיל, יעבוד כל אלול על עד מגן אברהם, מהשם התנה. השאר ימשיך לעבוד, אבל פה זה חוק ולא יעבוד. גם הלימוד, אמרנו, יקבל תוספת על הקבוע. אז אדם מתקרב אל השם, והשם רואה שהוא משתדל, נותן לו עוד סייעת הישמע. עוד. כי תצא למלחמה לך. פה זה לא בא בקלות, לא בא לאבא בנוחות. אתה לא יכול לשבת ירד שמה אם תבוא אליך. ממון יכול לבוא. מזון יכול לבוא. ירד שמיים לא, ירד שמיים אתה צריך לרוץ. אתה צריך להתאמץ. דברי תורה צריכים חיזוק. מה צריכים חיזוק? כי כשאתה לא עושה חיזוק, ממילא אתה נמצא בחומריות. כי הגוף שלנו הוא חומרי. הוא נמשך אחרי החומריות, מה לעשות? הוא ככה נמשך. בשביל להימשך ולהתקרב לצד הרוחני, צריך לכבוש, צריך להתאמץ, צריך ויחבוש את חמורו, לחבוש את כל החומר, ולהשתלט עליו, ולהיות בידך. וזה בלתי אפשרי. לתפוס ולשלוט, מי אנחנו? אבל יש לנו הבטחה, ונתנו השם אלוהיך בידיך, ושבית השוויון, גם השבי, גם הכוח, ובוא תעבוד את השם יתברך, בכוחות שלו אתה עובד את השם. צריכים לדעת את זה, שזה לא בא בקלות, זה בא במאמץ, וצריכים להיות נכונים ומוכנים למאמץ הזה. המאמץ הזה לא הורג את אף אחד. והמצער אמר לך, אם תתאמץ עכשיו, אין לך כוח, מה אתה חושב? המאמץ הזה, הוא מוסיף כוח, הוא לא מחסיר כוח. אדם עושה אותו נכון, הוא בוטח בשם, מוסיף לו כוח, מוסיף לו חיים. מרבה תורה, מרבה חיים. מוסיף לו חיים. גדולה תורה. שנותנת חיים לעושה. בעולם הזה ובעולם הבא. לא רק בעולם הבא, גם פה היא נותנת חיים. אדרבה, זה יודע מה זה חיים? חיים של חיות. חיים בריאים, חיים שלמים, חיים שמחים. אחרת מה יעשה בהם, איך יכול להגדיל תורת? הימים חולפים והשעות חולפות. ואנחנו לפעמים בעוונות לא מרגישים, אבל נשארים במקום. ולוואי ונשאר. כשלא עולים, יורדים. אין נשארים במקום. אנחנו לא מלאכים. מלאכים נקראים עומדים, יכולים לעמוד במקום. אנחנו מלאכים, או עולים למעלה, או יורדים למטה. אין כזה דבר אצל האדם שהוא נשאר במקום. הוא מהלך כלפי איזה מקום, יכול, זה תלוי בו. יכול לכוון את הילוכו כלפי מעלה, להמשיך ולהתעלות, להמשיך להתקרב ולהתדבק בשם יתברך, ויכול לכוון את הילוכו כלפי מטה, אפילו לא צריך לכוון. כשהוא עוזב את עצמו כבר יורד, כמו שימצא באיזה חבל ומשתלשל ויורד. ולפעמים יש ירידות עם חבטות, ולפעמים זה כבר, הוא מאבד את השליטה, רחמנא ליצלן. אבל בשביל לעלות צריך התאמצות. ובידינו הדבר. ובכוחנו הדבר, כי השם עוזר ומבטיח לנו לעשות. והוא נותן לנו. עכשיו נודע לי שבעוונותינו הרבים, היום היה משפט על הכותל המערבי, על התביעה של העורר רשעים שעושים כל עוולה שבעולם נגד התורה. אפילו מחתנים גויים עם יהודים ביחד, הם בעצם. אין להם לא כיפור ולא שבת, אבל רוצים תפילה על יד הכותל. ולא יעלה בדעתו של האדם שהם רוצים להתפלל, הם רוצים לחלל את הקודש.
ועד שקדוש ברוך הוא עזר וביטלו אותה תוכנית רעה שהייתה על ידי הממשלה, ברוך השם ביטלו, אבל ישבו בחיבוק ידיים, ואז בית המשפט לקח לידיו את הדבר, והוא מזהיר אותם שיעשו, ואם לבו יפסו. זה צפוי וגלוי וידוע, ואמרנו את זה בקולי קולות, שהשתיקה הזאת היא הסכמה מראש. זה לא יכול להיות. וזה צריכים, אנחנו הם בידינו, אנחנו לא רק להתפלל, ולהתענות, ולצעוק לשם. עשה למען כבוד שכינתך, עשה למען בית מקדשך. זה שריד בית מקדשנו היחידי שנשאר, ולא זזה ממנו שכינה לעולם. ריבונו של עולם, תעשה למען כבוד שכינתך, השכינה שם. כבוד מקדשך, זה בית המקדש, זה משל. וראיתם אותו וזכרתם, אנחנו זוכרים. ועל זה דאבה נפשנו בגעגועים, בחיסופים ובאכזבות נוראות שעוד כל רגע עוד לא ניגע. באים עוד מוסיפים וזורים מלח על הפצעים שלנו ומחיבים. והם לא יודעים והם חושבים, אמרתי בית המשפט, הוא רוצה כל הזמן שוויון. בעיקרון שוויון זה דבר טוב. אבל אי אפשר לקחת שוויון. אנחנו רואים איפה זה מגיע, גם בביטחון, גם בכל דבר. שוויון, שוויון, הורס מדינות רבות בשם השוויון הקדוש. נהרסים, ואני לא אפרט לו, זה המקום. אבל פה, מה זה שייך שוויון? מה זה, זה דבר שלנו? זה מישהו רוצה לקחת? מישהו קונה ומוכר? אין לזה רשות, לא לממשלה ולא במשפט ולא לרב ולא... זה קודש לשם יתברך, זה ממון גבוה. אין לנו בו שום קניין, שום שלטון, מה זה שוויון? מה שאנחנו בהם מתפלל, כל הבא ברוך הבא, גם הם יבואו. יש סדר, וכי אנחנו המצאנו את הסדר הזה שהגברים יעמדו במקום אחד ואנשים. הם כאילו מנסים לזרות חול בעיניים, לומר, זה החרדים או הקיצונים, הם ימצאו. רוצים, זה כמו מכחישי השואה, אותו דבר. הם צועקים, למה זה באיראן מכחיש שואה? הם מכחישים יותר מהשואה. בית המקדש, בכל המשניות, בכל הגמרות, ברמב״ם, בכל זה, הייתה עזרת נשים, הייתה עזרת ישראל, הייתה עזרת, מה זה? זה דבר שיש מי שיחלוק עליו? זה דבר שיש מי שיסתפק בו? זה אנחנו חידשנו? ככה הייתה מקדש. בשמחת בית השואבה, בחג הסוכות, שאמרו, לא היית מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. מה אומרת שם? מה התיקון גדול עשו? מה התיקון הגדול? שנעשו כניסה נפרדת לגברים, כניסה, לא רק העזר הנפרד, כניסה. כי שמחת השואבה היא שמחה, התלהבות, ובאים בהמונים, המון חוגג, לחגוג את חג השם, יכולים לבוא לידי פרצות ופריצות, עשו תיקון גדול, שגם כניסה. אז זה נקרא שאנחנו ממציאים, ואנחנו בוכים וצועקים, שלא יבוא לחלה. מה זה? איזה דבר זה רחמנא ליצלן? איך אפשר להבין? אבל זה באמת כאב אמיתי, זה... זה חורבן. זה חורבן שמתהווה בימינו לעינינו. חורבן אם יעשו. חורבן ממש בעוונות הרב. אבל, כמו שעל חורבן עצמו לא התיישנו, כמעט 2000 שנה ואנחנו ממשיכים להתפלל. ולא נתייאש. גם הם, אנחנו לא מפחדים מהם, ולא מתפעלים מהם. הם רוצים לעשות דברים בכוח. כבר היינו הרבה בשבי, והיינו בבת סוהר, והרגו אותנו. מה לעשות? ואנחנו עוד קיימים, ברוך השם, חיים כולכם. חשבו עוד מחדש, גם זה יעבור, הם יעברו, וכל ההבלים שלהם יעברו, והם בעצמם יתחרטו ויבכו בדמעות של דם על העבירות האלה שהם עושים וחושבים שהם עניין של ניצחון וגבורה. וכי אנחנו עושים את זה בשביל ניצחון. אנחנו עושים את זה כדי לשמור על קדושת המקום,
לשמור על כבוד השכינה, לשמור שהבכי שלנו לא יהיה רק על הפרנסה, כמו שאמר בזוהר, אומר, כמו שנה, אומר אליה, השוטים כמו חוץ מכבודכם, כמו כלבים, אהב, אהב, אהב מזוני, אהב זה, אהב, אנחנו מצליח, מה עם כבוד השכינה? מה עם כבוד החשבון? פה אנחנו זימן לנו, לבכות ולהתפלל, כל אחד יוסיף להתפלל, התפללנו ונתפלל עוד, ולא נתייאש. והיו דברים מעולם שהחליטו והחליטו בסוף שינו גם בימינו. כשהיה גוש קטיף, אני אז כתבתי פסק, הייתי עוד בשקטיף פסק, שלא להפיל בתי הכנסת. והייתה ישיבת ממשלה עם ראש הממשלה מנוח שרון, והזמין אותנו לשם, והיו שם הרמטכ"ל והמפכ"ל והראשי השב"כ והמוסד, היה ישיבה מיוחדת ממנו. ואני אמרתי להם את ההסבר, ולמה? אומרים, אבל הם יחריבו, אמרתי להם, מפני שהם יחריבו, אנחנו נחריב. יחריבו אבונם בראשם, דמיהם בראשם, אנחנו לא נחריב. ועוד רחם השם. ודיברתי, והם החליטו להפיל. ועשינו, אז פנו אנשים בשבילנו לבגץ, גם הם החליטו להפיל. ועוד עשינו השתדלות שתי, עוד ישיבה אחרת של הממשלה. והחליטו להפיל, ועוד ביקשו בבגץ ישיבה מורחבת, והחליטו להפיל. ובסופו של דבר, זה חודשים, מה הבא? ובסוף החליט, הוחלט ולא הפיל. לא הפילו את בית הכנסת. אני זוכר יום אחד הייתי בכניסה שם ברומא למקום הזה, מפני דרכי בני אדם, דרך ארץ, מפני... אז, ואמרו לי, התקשר סגן, אני חושב ששר הביטחון דמיה, תראה, יש פה בית כנסת כזה לפי... אמרתי לו, יעשו מסביב בטון, יחקיפו אותו מבית, מסביב וגם מלמעלה, ויעשו עפה. ברוך השם, ככה עשו עוד חי וקיים. מהרה יחזור בעזר השם, ונוכל להוציא את הבטון, ויהיה בית כנסת הכי מפואר שיש. אחרי זמן היה אצלי ערבי קנדי, שהוא עובד באום, ואמר לי שהוא ישם וראה לי את מה. חלק הם הפילו, וזה יוצא לרעתם, כי התחילו לדבר עליהם שהם פוגעים בקודם, כל העולם צע, הפסיקו להפיל, ונשארו כך. היום אני לא יודע, לא ראיתי, לא הייתי שם. אבל זה מראה שהגזרות, איך הגמרא אומרת, בכתובות, דף ג' עמוד ב', הגמרא אומרת, גזרה עבידה דבטלה, תקנת חכמים פני גזרה לא מבטלינן, לשון הגמרא. שמה מדובר שעל המלך שהיה בא וגוזר, כל הניסית, תיבעי לה אגמון תחילה רחמנה ליצלן. אז אומרת, לדרוש ליהודי עונש, לדרוש ליהודי, לדרוש, בסוף נחליף את היום, למה בתול הניסית בשין יוחד? נחליף. אומר, לא. גזרה של מלך עבידה דבטלה, אבל תקנת חזל, לא הלכה, לא תורה, תקנת חזל, לא בטלה. גבדי על אחת כמה וכמה, שגזרתם תתבטל, הם אשים יחזיר אותם בתשובה, ומקום המקדש שלא זזה ממנו שכינה, לא תזוז, המקום הזה ניסו להחריב אותו, כל בית המקדש השם גזר שהמקום הקודש הזה יישאר, נשאר. הוא יישאר בקדושתו ובהדרתו. הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. אבל זה מראה אם השם עושה לנו ניסיונות כאלה. זה בעצמו דורש מאיתנו התחזקות. להתחזק בתפילה, להתחזק בתורה, להתחזק בתשובה. והשם יראה בעוניינו ויחיש גאולתנו. אמן ואמן. Amen.
אשת חיל נמצא ועחוק במכרה, המרחם על כל בריאותו וחוסי חמון, ורחם על ז'קלין, בת רבקה שנסתלקה לעולמה, כי ראותי לה אמר ישמרה המלך ורחמה, ורחם עליה, חוסי חמון עליה, חצי ימין ימידיה, נחל אדנה וישקעה, ותהי נשמתה צרורה, צרורה חיים נפשה וטוב תלין, על הארץ. הייתה מנוחתה כמות. שיר למעלות, סע עיניי להרים. שיר המעלות לדוד, לו לאדוני ישראל. לעולם אדוני רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאותינו, שתחוס, תעשה מהשמך הגדול, הגיבור, הטהור והנורא. ולמען תפילת הרבים, וחוס וחמול ורחם, על כל עמך ישראל וכל חייל ישראל וכל כוחות וביטחון, על כל הקהל הקדוש הזה, תושיעם ותושיענו ותצילם ותצילנו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, מכל פחד ובהלה, מכל מחבל וחבלה, מכל מכשול ותקלה, מכל עוולה ועלילה, ומן החרב ומן השבי ומן הביזה ומתאונות דרכים היות אדמה. תצילנו מהטומאות ומהעבירות ומהירידה ברוח הטהרה של עם ישראל ובקדושה של עם ישראל. ותשמור ותציל על מקום מקדשך, ותגן על כבוד שכינתך. תרים את השכינה מן העפר, מען שמך יתברך. ואבד ואשמת כל הקמים עלינו לרעה. מרעפר עצתם, מקלקל מחשבותם. יהיו כמוץ לפני רוח ומלאך אדוני דוחה. יהי דרכם חושך על החלכות ומלאך אדוני רוצם. תיפול עליהם ממת המפח על גדול דרכם. כאבי נדמו זרחה וכדוב ענתם דיבה. עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולעקום. ונאמר אדוני, הפיר עצת גויים הנים. נמים, ונאמר, כל כלי יוצר עלייך. כל לשון. נחלת עדי אדוני תמיתים. אדוני אחד, ומרים העמלה ושמים מרחים. אדוני. ונאמר מי אל כמוך. שיעה את עמך וברך את נחלתך, ראים את סעד העולם משברך אבותינו.
עכשיו הוא יברך את מורנו ורבנו, הראשון לציון רבי אליהו בקשי דורון בן טובה והיה ואת רבי ציון מזינה, ואת יהודה בן טובה, ואת עמנואל בן עליה, ואת מירה בת רחל, שלום בן תמה, ואת חי בן תמה, ואת יהושע מורנו הרב, ויהושע עממה בן אסתר אליה, ציון חי בן סוליקה, עזרא בן רחל. כל אחד יזכיר השמות, יגידו והשם יקבל לכולם, וגם את שולמית חבא בת ולצילה, ואת אסתר בת סימי שמחה וזוהרה בת סימי ואת מזל בת רחמה וצורת ממה. אל נא רפנה להם, אל נא רפנה, והבריאים השם יתמיד בריאותם, ויתמיד בריאותכם. כן, זאת אומרת, שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שהוא מברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ולשם ובניהם תמידיהם, כל אשר להם, מלכה דעלמא יברך יתכון, זכי יתכון, שמע בכל צל יתכון, פרקון ותשתזמון כל צרה ועקתה, אם אמרת אדוני בסעדכם, ויגן בעדכם, ויפרוס סוכת שלמה עליכם, תע ביניכם ובינינו אהבה ואהבה ושלום ורעות. צריך לשאת חינם מביניכם, לומר די לצרותיכם. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, ויכתובכם בספר החיים והשלום. שתהיה שנה של גאולה שלמה וישועה קרובה, שנה של עלייה בתורה וברוחניות, נתקרב אל השם ונדבק בו, ובא לציון גואל, וכן יהי רצון, אמר אמן. ערבית, רבותי, ערבית. השם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה. תחילו, חימו, חימו, תחילו. כי אני רוצה להתלקות את בערבית, אז אני אבר לך, מתי אתה רוצה? מתי אתה רוצה? מתי אתה רוצה? השם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, השם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, השם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, נהנחנו את תפילת הרביש, כן יעקב אבינו, אני שלום. עם כל המצוות הכלולות, גם בתקן שואל שואל, כאילו עשרנו, כאילו עשרנו, כאילו עשרנו, כאילו עשרנו, ואינו עמד עונה למעשה, הדין קודנה למעשה, אני קודנה, ואינו עמד עונה למעשה, קודנה למעשה, קודנה, אדוני צבאות ימיים, נזכה וגבסל, אדוני צבאות ישר הדרך בדרך בך, אדוני ראשי, המלכי, ענינו ביום קורינו, התגדל והתקדש מרבה, ואל מה דמי החירותים, המירותים, הצבא פוגנים, כאילו משיכים, חייכונו במכל מכן, יכול בתיסאל, הגלה מזמן קרים ומואמין, ישמיר רבה ממחללה מאמן ויהיה, ידבר משתמה מתפעם מתאומה מנסים, ותדם ותנים ותלל, שמיד קודשי אביריחו, נהילה מכל מירתה שירתה תשבחתה נרמתה, דמי רבי אלמה ואימו אמין, ברוכו מכפי רבו נו נשרבי בנשי הפו, ולא יהיה כלום רמתו, אדוני יושיע מלך ידינו ביום קורינו, ויריחו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועיד, ברוך אתה אדוני אלוהים מכולם, שבדמרו מעריב ערבים בחוכמה, ותהיה איך שערים בתמונם, שנהנתים מחליט בזמנים שרדי לכוח עמים, ואם ישמור אותי מרקן קצונו, בורי יום ולילה כל אמני חושב וחושב בבני אור, מעביר ומביא לילה, עבדי בן יום בלילה, אדוני צמאות שמו, ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים, אהבת עולם תישא להמיך אהבתם, תורה מסרוך ומשפטים אותנו לבדיתם. כן אדוני אלוהים בשוכמנו וכובנו, נסיח וחוקיך מנסחתה לו, ותרמו תורותיך, מצוותיך ומרוקותיך לא נבד. כי אם חיינו וחומנו בהם נגיע יומה בלילה, ואבדך לא תעשו ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, מורי ותמו ישראל.
שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אפתח את אדוני אלוהיך מכל לבבך וכל נפשך וכל עמודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום אל לבביך משנתם לבניך ודיברת בם שבתך בביתך ולדיך עמדי שור בך וקומיך וקשתם לרוטל לדיך ואילו תטפות בין עיניך ותפתם על מזזות ביתך ובשריך, והיה משמות לשומר מצוותי אשר אנוכי מצוותכם היום לבב יתנו אלוהיכם ורדו כל לבבכם כל נפשכם נתתי מטה ארצכם ותורם מלקוש ואספת לגניך תירושך ויצריך נתתי עשב שדיך לבנתך מחת בסבת שמירו לכם פן יפתה לבבכם סרתים ועבדתם אלוהים אחים השתחוויתם להם. ושמתם את דברי לי על לבמכם ונשכם כשאתם מותם לא תלדיכם ולדטפות ביניכם ולמדתם מותם את ביניכם תביבם שבדיך ומדיך ומדיך בדיר שבך וקומיך ותפתם על מזזות ביתיך ובשריך למען יפויםכם מבין ביניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם תת להם גמי השמיים על הארץ, ויאמר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל אמרת להם, מסלולם ציצית, על כנפי בגדי נדורתם, נתנו הציצית, כנף פיתי תכלת, והיה לכם לציצית, ראיתם אותו, זכתם כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, לא תתו, חרי לבבכם וחרי עיניכם, שירתם זונים אחרים למה תזכרו, עשיתם כל מצוותיי ואתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לעבדכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת מקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו סלמו הפודם לעם לכם הגואלינו כאן וכל מצרים האלה למפרן עם זרינו השלם גמול וכל לבין עשינו שם נשי חיים נמתר למות רגלינו מדריכינו הבמות ממנו מרקנינו כל סונינו על עושינו על עושה אנו נקמה בפעות באותו תפתים מאדמן מחם המקה במותו כל מחום המצאים צאית עמו ישראל מתוכם חוט עולם מאבי בנם בן גזי הסוף מתרוטפיהם את סונים תרומות היבה הרבני כמותו שבחו מולדו לשמו מלכותו מרצון כבוע עליהם משה אמוני ישראל נכן ראשי עזים רבה במוחולם איך המוחם עלים אדוני כמו חנידה בקודש נורת אילות וסביל על מחותכי אדוני אלון רבניך עליהם יחד כולם עמדו ואים לכו מימו אדוני אם לא אוכנו לה ואין אם לא כפתה אדוני את יעקב ועלו עמד חזק ממנו וחותה אדוני גאל ישראל אשכבנו אבינו שלום עמדן מלכי חיים טובים שלום פרוס עלין סוכת שלום יחם תקדן מלכי מצאת ומלפניך ראשי נמירה למד שמיך הקד באתם מעשים עלין כתויים דמיכם חונצר הרע רב הקודש ומגפם שבור מעשר הסתם לפנים אחרינו מצאי כפרת ישראלינו שמוצאתנו בינו לכי תומים שלום מעטם עד עולם כאל שומרין מצילינו אתם מכל דבר רע מפחד לילה ברוך אתה אדוני שומר את עמו ישראל לעד אמין גדל ויתקדש מרבה ועל מדי מאחרות ימים יוחותם עצמם וכונים כאל משיכים חייכון ובמכל וכן לכל בית ישראל והגלה מזמן קריב אמו אמין ישמר הבא ממחלה ממל מיין בר שתבר מתפר ותומר נשיא ותאדם ותעלים ותעלל שמדקודשי הבריחו אלא מכל בירתה שירתה תשורתה ותרומתה תאמירת בי אלמה ואימו אמין.
ישמע אדוני מבורך ומתמד עולם, ממזרע השם ישמד מעולם, שמע אדוני רם על כל גויים, אדוני אלון שלום כבודו. אדוני אדוני מתי שבחה מכל להקצת גדה ותקדש מרבה. ואל מדי מאחרות אימן ממחותם עצמה, פוקנים מקיים משיכים. חי חור נובים וחול וחד יחול בית ישראל. ועגל אלה מזמן קרים אם הוא אמין. ישמע רבה מבורך לנה מאמן, מה יהיה ידבר משתבר מתפעמית וממנסים את הדב איתנים ותלל שם נקודשה מריחו. אלא מנקול ברכתה שחתת ושחתה נחמתה. דמירה בעלמה ואימו אמן, קבל צלותן אמרתו וצלותו מות ישראל. קודם עבודת ישבה והרב ואימו אמן, יש למה הרבה משמעיה חיים מסבם שלא נחמה שדבר פורה גולה סליחה וכפרה, וגבר מצלה לנו כל עמו ישראל ואימו אמן, עשי שלום יהיו בם, חמם עשי שלום עלינו, על כל עמו ישראל ואימו אמן. שאילה מעלות ישראל עדיין אמנר בו עזרי, עזרי מימה דונה עשי שמיים וארץ, על יתן לעמוד רק לך לנו שמיכה, הנה לו יומם השם שלך יקב אחר לילם, אדוני שמורך מכולי שמור נמשך, אדוני שמור צדך מויך מעטה ויד עולם, גדל ותקדש מרבה, ואל מדיבי אחרותי ועמיך מחותי, מצמח פוקני ויקרי משיכי, מיכה יכון ובמיכול ובחד יכול בית ישראל, רק עלה בזמן קריב אם הוא אמן, יש מרבה מבח ללם ימי על מה יעיד ברך, משתבר ויתבר ויתומר ונשא, תדעו ותעלה ותעלן, שמנקודשה בריחו, אלא מנקול ברכתה שחטאת ושחטאת נקמתה. אמירה בעלמה ואמרו אמן, יש למה רבה מנשמיה, חיים וסביבה, וישועה ונחמה, שדבר פורה גולה ושיחה וכפרה, וערב ארבע צלה, לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עשי שלום יומם, חמה עשי שלום עלינו, על כל עמו ישראל ואמרו אמן. בריחו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, אני משבח לאדוני כל עד, גדול וזמישות שלו עושה אדמה, שלא עושה מכם גם אדם שנותר כפני שיח. אנחנו שתר וכם ויבים לפני ירמי אלכם אחרים, לקדוש ברוך הוא, שתי שמיים ועושה ידע, שאומרים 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 את זה מורבים, הוא ראינו נמוזל אותו ככתרותו, אין דודם אשר ותחקי אדוני למשל מנחלון. אני אקבל לך אדוני ותפי תזל, אבינים נעצו לגורות, גורות שעדיין יכולים לזל לבנור, קדוש הקדוש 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 כי המלכות שלך הם דינים ומלכבות כתוב תורתך. אדוני מלוך לעבד, מדמר מה אדוני מלכה כל העץ. ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד, ואותך אדוני קדום משמע ישראל אדוני אלינו. אדוני אחד.